טוב, סטריט האסל, הנה האופניים להיום. באתי להחליף את הארגז הזה, שהוא כבר גמור. תודה לארגז הזה. החלפנו את הארגז הזה, יש פה את הציוד שלנו להיום. כל מיני דברים שקניתי, אני אסביר בהמשך מה אני עושה. וקרטונים שבאתי להעמיס, אני אעמיס על האופניים, אני אסביר לכם מה אני עושה איתם. קשרתי את זה עם גומיה אחת. בואו נקווה שזה יחזיק מעמד. גומיה הזו. נקווה שזה יעבוד. נהיה לי חם. בינתיים זה לא קרס. בינתיים זה לא כזה קרס. בואו נקווה, אני כבר עוד כמה דקות מגיע לשטח. עברתי את הקטע המסוכן. עדיין לא קרס. עדיין. אני אעדכן אם זה יקרוס. אוקיי, קרס ארגז אחד. קרס ארגז, אני שם 4 וינקרים. גדל את הארגז שקרס. שם 4 וינקרים. הנה 4 וינקרים. זהו. אני אסדר את הארגז שקרס מפה. וואו, כמעט גם זה קרס. נס גדול, נס גדול. רק שלא יבואו במהירות משם או משם ויתקלו במה שקרס פה. הכנתי ועשיתי את הכל בצורה מסודרת במפרץ חנייה פה עליו. ממש על השביל הזה. אז עכשיו אחרי שזה אני אוכל להמשיך בדרכי. אני אוכל לחבות את משולש הזרם, אפשר לצאת לדרך. Let's go. אוקיי, ביום. אני הולך להביא לכם מהברדס. אוקיי, אוקיי. אוקיי. האופניים פה, כל השבילים האלה צריכים לעלות על האופניים. Let's get it. נעשה איזה קוטי קטן, ספליט ונתחיל לעבוד. וואו, craziness. וואו, fresh man. טוב, אם אתם רוצים את זה, ככה זה ייראה, חבר'ה. עלי מנגול טריים. שיו. made it. let's go. אנחנו חוזרים לעיר. לספק את תוצרת השדה. let's go. סטריט האסל. הנה כל הכלים של החווה שחונים בעיר. הגענו לעיר. שמחה. זה מצחיק כזה, עוד 2, וואי וואי, תקליפו כמה. אז נשים עליהם קרטון בלמעלה. דרך חזור. מהחווה שלנו, אתם יכולים לקחת, לקרוא קצת עלינו. ממש תודה. Jaja, Jaja, you ride, Jaja, you drive, Jaja, oh, Jaja, Jaja, ride, Jaja, you drive,